שלום. אורות קוף גימל. שמונה שורות. פסקה ויש אשר מה? האידאה הלאומית הכללית תשפיל שבט ולא תוכל עוד לחיות בכל עוז חוסנה. צבא מרומה כשלו וכיסא ממלכתה יתנודד. האידאה הלאומית, כלומר סדר החיים של התארגנות האנשים אחד עם השני, מנותק מהאידאה האלוקית. האידאלים העליונים הרוחניים, החברתיות מנותקת מן הרוחניות. היא חושבת שהיא יכולה להתהלך בדרכה העצמאית, אבל זה לא כך. נגמר לה הנשמה, נגמר לה לשד החיים, ואז האידאה הלאומית הכללית, לא פלוני אלמוני אלא המצב הכללי במובן, תשפיל שבט. היא מתייבשת, היא לא שווה ולא תוכל עוד לחיות בכל עוז וחוסנה. הלאומיות נחלשת. כשהלאומיות מתנתקת מן הרוחניות, היא חושבת שהיא עושה את זה לטובת עצמה, כדי להיות עצמאית, כדי להיות חזקה, כדי להיות מלאה עוז ותנופה. אבל זה לא כך, להפך, היא נחלשת. צבא מרומא כשלו, הצבא במרום, הצד המרומי, המלאכי, השמימי, העליון, כשל, אז, כתוצאה מזה, כיסא ממלכתה פה על פני כדור הארץ יתנודד. נוע תנוע ארץ כשיכור והתנודדה כמלונה. החיים הארציים מתנודדים, הם לא יציבים, הם כושלים. והתנודדה כמלונה, מלונה חלשה, לא בית גדול, חזק, ארמון, וכבד עליה פשעה. הפשעים מצטברים בגלל שאין קישור רוחני, ולא תוסיף קום. זה הסוף שלה. למה ממלכות נכחדות מעל פני האדמה? בגלל זה. לא בגלל אויב שבא ומכה בחרב. נגד החרב אפשר להילחם, להתקומם, למרוד, אלא בגלל
התרוקנות רוחנית, מוסרית, אלוקית. זה מה שסותם את הגולל על כל הממלכות. ואימפריות אדירות נעלמות, מצרים, בבל, ארז, מדי, יוון, רומא, ספרד, טורקיה, ועוד ועוד. והיה ביום ההוא יפקוד השם על צבא המערום במרום ועל מלכי האדמה על האדמה. מה זה צבא המערום? זה המלאך של כל עם. כל עם יש לו מלאך, כל עם יש לו שר, ספר דניאל. כל עם יש לו פסיכולוגיה לאומית, כל עם יש לו גניוס לאומי. כשזה נופל, העם נופל. אין הקדוש ברוך הוא מעניש את אומה עד שמעניש את שריה במרום, כמו שקרה מציאת מצרים, שנתמלה השאה, הרשות, ואז מצרים נפלה. זה מתחיל במרום. כמובן אפשר לשאול שאלה, האם זה לא מה שקורה לנו עכשיו בארץ? שיש הרבה נטיות חזקות לבנות אומה, מדינה יבשה, כלכלית, ביטחונית, ארגונית, ריקת אידיאלים. כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. יש על זה פסקה לפני כן. יש אומרים, אם הרב קוק היה יודע מה יקרה היום בארץ, לא היה כל כך מתלהב גאולה גאולה. זה מוסבר בעמוד פדלת למטה. מקובלים אנו. כלומר, זה כתוב בתורה שבעל פה, בספרי, שמרידה רוחנית תהיה בארץ ישראל. מרידה נגד הרוח. ובישראל. ובעם ישראל. הוא יודע. מה? נגד הרוח או הרוח? נגד הרוח, נגד השם. נגד מרידה רוחנית. רוחנית. בפרק שהתחלה תחיית האומה תתעורר לבוא. איך זה יקרה? השלווה הגשמית שתבוא לחלק מהאומה אשר ידעו שכבר באו למטרתם. כולה תקטין את הנשמה. הגענו לנורמליזציה כלכלית, ארגונית, צבאית, ויבוא ימים אשר תאמר אין בהם חפץ, הם לא שווים. השאיפה לאידיאלים נישאים וקדושים תחדל, וממילא ירד הרוח וישקע, אבל אל תדאג. כשזה קורה לעם אחר, זה גזר דין מוות. אבל אצלנו יבוא שר, ויהפוך מהפכה, ויראה אצבע בעליל, כי חוסן ישראל הוא בקודש עולמים, באור השם, ובתורתו יהיה שר ומהפכה. זה לא יהיה הפעם הראשונה. הרבה פעמים נפלנו בשפל המדרגה בצורה נוראה ואיומה, וקמנו ונתעודד אחרכת העגל, מערכת המרגלים, מערכת המתעוננים,
ואחרי כן בנות מואב. ושפוט השופטים, קטסטרופה 300 שנה. ואחר כך, דוד, שלמה, כלומר, ההתרוקנות הזאת, היא קורית לנו כמו לעמים אחרים. אבל עמים אחרים מתים, ואנחנו חולים ומתרפים. אולי אנחנו יותר חולים מהם. ספר הכוזרי, רוב הבריאות ורוב החולים. אם יש אדם, הוא חולה, אז הוא סובל וזה מציק לו, אז הוא מתעורר להתרפא. אבל אם יש אדם, הוא חולה, ועיצבי הכאב לא פועלים, הוא לא יודע שהוא חולה, אז הוא מתנוון, מתנוון, ומת. העמים הם מתים, אנחנו חולים. כתוב בספר הזה, העם היושב בציון הוא חולה. שכחתי איזה עמוד, אבל אל תדאג, הוא יתרפא. מה, איך אתה חושב שיתרפא? תהיה קצת ריאליסטי, ידידי. אתה לא רואה את המציאות שהכל עולה ומתנוון? פעם היו אידיאליסטים, עכשיו כבר לא. אני מציע לך להתחיל לעשות הנחות בדת. אם לא תעשה הנחות בדת, תפסיד את כל הדת. אז אנא להיות כזה קליל, לייט, תפסת מרובה, לא תפסת. איך אתה חושב שאתה תצליח? מה, פתאום תטפס לשמיים? עמוד סמך א', באמצע, ארבע שורות לפני סוף הפסקה העליונה. אבל לא נבעל כלל מהמפחידים אותנו מתעופת המחשבה. אתה מרחף תעופת המחשבה. אומרים שאנו מתאמרים לעלות שחקים באין סולם. לא כן, יש לנו סולם, כדכתיב. לאבא שלי יש סולם, וראשו מגיע השמיים. זה המקום. סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים. ומה זה הסולם? המאור שבנשמתנו, בנשמת הכלל ובנשמת הפרט, אשר יתעורר יפה על ידי אור גנזי תורה. הסולם זה הסגולה הישראלית. הגויים אין להם סגולה ישראלית. ולכן הם מתים. הם מתנוונים. זה קטסטרופה. הלב כואב, אבל לא צריך יותר מדי לכאוב. כמו שאתמול דיברתי עם מישהי, אמא שלי מתה, בת כמה הייתה? 99. זה עצוב, זה מאוד עצוב, אבל זה לא מי שמת בגיל 9 או 19. ואבא שלך, הוא מת לפני 10 שנים בגיל 100. טוב, זה נחמה. כלומר, עם חי, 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 תורם תרומתו, פועל ומת. זה עצוב, אבל זה לא סוף העולם, כי זה טבע העולם. כמו שכתוב בירושלמי, העוברים. מי זה העוברים? אומות העולם שעוברים. אבל אנחנו לא עוברים. נצח ישראל, בגלל הנשמה. כן, אבל הנשמה, אתה רואה שהנשמה לא פועלת. אני יודע, שמתי לב.
צריך לעורר את המאור שבנשמה. על ידי מה? על ידי אור גנזי תורה. מה זה אור גנזי תורה? על ידי לימוד אמונה. יש לך איזה ספר טוב בשביל זה? כן, הנה. ספר זה. ועוד ספרים. כן. התהליך שקורה היום הוא לא כמו המטולטלת של מהלך האידאות בין לאומיות לרוחניות. היום יש איזה ריק הזה, ובתוך המהלך הזה יש... ריק. היום זה מריחת כל האידאה. נו אמרנו, מרידה רוחנית. אז בתוך המטולטלת יש עוד טלטולים... לא, הוא הסביר פה שהלאומיות מתנתקת מן הרוחניות, ואז הלאומיות מתה. בדרך כלל התהליך הוא שזה נהיה יותר לאומי, ואז זה נהיה פחות... או, אבל זה הטעות, זה מה שהסברנו. כדי להיות יותר לאומי, מתנתקים מן הרוחניות, אבל זה טעות. אבל היום לא אומרים אנחנו יותר לאומיים. אנחנו אולי... לא, עוד פעם חמישית. הוא אומר שם ככה. כי זה הפסקה, זה מהפעם הקודמת. הלאומיות רוצה להתנתק מן הרוחניות, היא חושבת שבזה תהיה יותר טובה, אבל בסוף הרוחניות בעצמה נופלת ומתה. הלאומיות נופלת. זה מה שקראנו היום. הלאומיות נופלת. כן, אבל זה שהם רוצים יותר לאומיות, מצרים רוצים יותר לאומיים, ואז הם... אבל פה לא אומרים בוא נהיה יותר לאומיים. מי אומר? מה שקורה היום. לא היום. אתמול אומרים רוצים להיות יותר לאומיים ולהיפטר מן הרוחניות, אז היום הלאומיות נופלת, בסדר? היום, אתמול, הוא מתאר תהליך. התהליך שהרב עכשיו דיבר עליו, שהשקיעה בחומריות, שהגענו למנוחה והנחלה לכאורה, ועוזבים את הרוחניות לא בשביל להיות יותר לאומיים, הרדיקלים, השמאלנים וכו', הם לא אומרים בוא להיות לאומיים. נכון, כי זה אובדן כל האידיאלים. זה משהו אחר מבעל החיים. לא, עוד פעם, שמינית. הלאומיות רוצה להיות עצמאית. היא אומרת, יהיה לנו אידאל לאומי בלי אידאל אלוקי. אחר כך, גם אידאל לאומי אין. אין שום אידאל. אז זה מה שהוא אומר פה, כל האידאלים נופלים. הלאומי, הרוחני, מה שאתה רוצה. אבל חולים. מחלה כוללת. המחלה הכוללת יכולה להתחיל בנקודה מסוימת, אבל אחר כך הכל חולה. אבל אל תדאג, אנחנו חולים, אבל אנחנו נתרפא. בזכות מה? בזכות הסגולה הישראלית. אבל כמובן, הסגולה הישראלית היא מרפא לא בנס ופלא, וככה. זה בעזרת שמלמדים אמונה, לא ככה בנס, אבל ללמד אמונה, כי בסופו של דבר הסגולה הפנימית, הנשמה, היא לא מתה. אז יש נפילה של אידיאלים, אבל יש סגולה פנימית. כמובן, זה גם לא חייב להיות שחור לבן, או הכל הרע או הכל טוב. זה לא חייב להיות. במאמר הדור, הגאולה בדור שכולו זכאי וכולו חייב, או כולו חייב. הדור הזה הוא כולו זכאי וכולו חייב. הדור הזה הוא מואס באידיאלים והוא גם אידיאליסט. זה מורכב. גם המאמר וציפית על ישועה של החפץ חיים, דור כשכולו זכאי, כולו חייב, אומר, חלק מהאנשים כולו זכאי, חלק כולו חייב. אז זה לא כולו, בסדר, ולא. אז זה לא בדיוק ככה. זה מצבים מורכבים, שיש גם הרבה אידיאלים, ויש גם הרבה חוסר אידיאלים. ואור וחושר משמשים בערבוביה, שזה עוד יותר קשה למצוא ידינו ורגלינו. כי כשאנחנו מדברים בתהליכים, אמרתי, אתמול ככה, היום ככה, טק. אבל זה לא ככה. זה תהליכים היסטוריים מסובכים ומורכבים.
שדבר אחד יורד, דבר אחד עולה, מדברים אני על תהליכים, יכול לקחת שנים, עשרות שנים. אבל באופן כללי יש כיוונים כאלה. אנחנו רק כדי לנחם אותנו, כי עכשיו אנחנו עוד לא לומדים על עם ישראל. אחר כך נלמד על עם ישראל בריחות, אבל כדי שאנשים פה לא ייכנסו לדיכאון ויצטרכו לטיפול פסיכולוגי ולהוציא כסף, אז יהיו עוד יותר בדיכאון. אנחנו מסבירים, בקיצור, שבעם ישראל יש כוחות פנימיים אדירים. זה לא ככה. תסתכל לפוליטיקאים מגילים, מה הם מדברים לפני הבחירות. יכול להיות. אבל לפעמים, וגם אותו פוליטיקאי מגעיל, הוא גם אדם טוב. והוא גם אדם אידיאליסט. והוא גם עוזר. אז מה הוא? הוא מורכב. זה נקרא מורכב. העמים קלים כאשר מתמלאת סעתם. גמרנו. הכל רקוב. כל המערכות קורסות. אבל עם היושב בציון היום, אור וחושר משמשים בערבוביה. יש תהליכים עולים, תהליכים יורדים, בבת אחת. מצד אחד לומדים הרבה תורה, מצד שני לא לומדים תורה. זה תכלית. גם וגם. מצד אחד יש יותר ויותר תלמידי חכמים מפוצץ. מצד שני יש יותר ויותר עמי ארץ מכופרים. מצד אחד יש אנשים חילונים נשים מסורתיים. אני לא מוצא ידיי ורגליי. קרב יום אשר הוא לא יום ולא לילה. רם הודה כי לך היום אף לך לילה. אתה בא לבית על היום ואתה בא לבית על הלילה. הקדוש ברוך הוא שולט על כל המהלכים. רם הודה כי לך היום הפך הלילה. מה המשך? שכחתי. מה? איך? שומרים הפקד לירחה כל היום וכל הלילה. זה מורכב. למה קרב יום אשר הוא לא יום ולא לילה? קרב יום שהוא יום ויום ולא לילה. כן, זה הרבה יותר נעים. אבל זה לא הולך ככה במציאות. זה מורכב. אנשים לא אוהבים מורכב. הם אוהבים זה שחור לבן. הקשל הלוגי של שלילת האמצע. אבל הדברים מורכבים. כן. לגבי עמים אחרים, כשהרב אומר שהם מתים, אז היום בכדור הארץ, כזה עמים חיים. לא אמרתי שכל העמים כבר מתו. הם מתים. לפעמים זה לוקח 1,000 שנה, 2,000 שנה. לא אמרתי מיום למחרת מתים. כמו שהבאתי משל, אדם שמת בגיל 99. אז זה לא טרגדיה. עמים שהיום חיים. לא אמרתי שעם מת ביום שהוא נולד. בסופו של דבר הוא מת. אני הבאתי הרבה דוגמאות. אתה אומר, הבאתי הדוגמאות של כאלה שלא מתו, שמתו, אני אביא לך דוגמאות שלא מתו. חכה, לא דחוף. מה, אתה עובד בחברה קדישה? אמר רבי שלמה עם גבירול, אין לי מזל, אני לא מצליח להתפרנס. אף פעם לא מצליח. אם הייתי מוכר נרות, השם היה מעמיד את השמש באמצע הרקיעה. ואם הייתי עובד בחברה קדישה, היה מביא טריית המתים. לא מצליח למצוא פרנסה. אז אתה לא עובד בחברה קדישה. הם ימותו. האמריקאים ימותו, הרוסים ימותו, הערבים מתים. כבר עכשיו. מיליארד, 300 מיליון מוסלמים
והם לא שווים כלום, כלום. לא מבחינה מדעית, לא מבחינה מחשבית, לא מבחינה דתית. טמבלים, אידיוטים. טמבלים. לא כולם. מתוך מיליארד 300 מיליון אפשר למצוא כמה עשרות מיליונים של אנשים נורמליים. 13 מיליון זה עדיין אחוז אחד. וגם אם אני אמצא 130 מיליון זה 10% באופן כללי. המקום שהערבים משגשגים הכי הרבה על פני כל כדור הארץ זה מדינת ישראל. אתם שומעים? יש להם בתי ספר, לומדים בבית ספר, לומדים באוניברסיטה אם הם רוצים, הם חברי כנסת אם הם רוצים, הם רופאים, הכל פתוח לפניהם. אבל גם פה אידיוטים הורסים את הכל. כשגורשנו מגוש קטיף, השארנו גוש קטיף פורח, פורה, נפלא. תוך זמן קצר הפכו הכל למדבר. כל הבתים, כל השדות, כל החממות, הכל הכל נהרס. השם ירחם. ספרי מדע לא אומר שנכתבו בערבית, שתורגמו לערבית. ספרי מדע זה פחות מספרי מדע שתורגמו לספרדית, שגם ספרד היא מדינה כושלת לגמרי. הם עוד יותר כושלים, הם מתנבנים. פעם הערבים איזה גאונים, איזה לוחמים, איזה אידיאליסטים, איזה מוסריים, איזה פילוסופים. איך קוראים לרחוב? עדן. עדן. צלח עדן. איזה שליט, איזה לוחם, איזה אידיאליסט, איזה צדיק הבן אדם הזה. צלח עדן. בזמן הרמב״ם צלח עדן. פילוסופים, אבן רושד, אבן סינא, הרמב״ם מצטט, ים. ובאירופה טיפסו על העצים באותו זמן. אבל עכשיו הם מתנבנים. הם לא תופסים את עצמם. עסוקים בשטויות. אתם רואים אותם ברחוב. הנוער ברחוב, כדי לעשות רושם, מדבר בקול רם. אדם חושב שהוא מדבר בקול רם, הוא שווה. רוחם דל מחסולה! זה שווה אם אומרים את הכל. תלוי מה הוא אומר. מה? עוד פעם? העמים עולים על במותי ההיסטוריה, תורמים תרומתם ונעלמים. כמו אדם שהוא חי עד גיל 100, עשה הרבה דברים טובים, הוא מת. זה עצוב, אבל זה טבע העולם, מה שהסברנו. העמים הם ונולדים עמים חדשים, מורכבות חדשה. העם האמריקאי נולד לפני לא יודע 200 שנה. מורכב מאירים, מאנגלים, מגרמנים, מעוד כמה דברים. כמו שהעלה הזה נופל מן העץ, נרקב באדמה, נספק באדמה, ועץ אחר מכה שורשים, ושוב צומח. איך קוראים לזה? מחזור הטבע. אז בעלי חיים, מתים, נרקבים, באדמה צומחים צמחים, באים בעלי חיים, אוכלים אותם, צומחים, מתים,
וכן הלאה. אז יש עמים שמתים, עמים חדשים מורכבים, עם אחד נחתך לשתיים, שני עמים מורכבים לאחד. לכן אמרתי את זה, לא לדאוג שזה יהיה הסוף. הערובה זה הסגולה הישראלית, נצח ישראל, כפי שמוסבר בספר הכוזרי ובספר המהר"ל ובעוד הרבה גדולי עולם. החברה הלאומית שכשבא ממשול צר זה, מה זה המשול הצר? היא לא רוצה חיבור אל הרוחניות, שנדמה לה שהיא מוכרחה להינזר ממקור ראשית צמיחת חייה, כי היא צמחה מן הרוחניות. הרוחניות חלה על האדם ומחוללת סדרי חברה וחיים ומדינה. אבל כבר לא צריך. שלום, אפשר לחתוך את חבל הצבור. על כן יעזוב איש אביו את אמו, הורים יקרים, שלום, אני הולך. צמיחת חייה תחל לחוש את מחוביה בזמן קרוב. אבל לא להתבלבל, זמן קרוב זה לא יום, זה יכול להיות 100 שנה או 500 שנה. הרי פה לא מדובר על אדם, מדובר על היסטוריה של עם. תחוש מחוביה. החומריות תמצא לה אז, לחברה הנחנקת תחת סבל מסע החיים, מחוסרי מטרה, לא מטרה רוחנית, לא מטרה לאומית. בהתחלה המטרה הרוחנית נעזבת, ואז המטרה הלאומית מתרוקנת, גם היא נעזבת. מה? כן, אגב, התנועה הקיבוצית נופלת. איזה תנועה קיבוצית לא נופלת? הקיבוץ הדתי. למה? כי הוא דתי. הוא לא נופל. גם שם יש הפרטה וזה, אבל הקיבוץ הדתי, ברוך השם, זה מצב טוב. דוגמה. קיבוץ, קיבוץ הדתי, חי, חי וקיים. קיבוץ, קיבוץ הדתי, חי, חי. איך אומרים את זה על האז? מה זה? תימצא לאז. היא תמצא הטעם והתוכן להחיש לה רפואות תעלה, על ידי שיטותיה השונות, שיטות של מאומה מיוסדות על בסיסים ראויים של רכוש קלה וחיי חלקול נמוכים חסרי און והוד, גירויים חומריים של תוות חיים גסים ההולכים ומתנבלים שאין בהם נחת וחמדת לב טהור. כשהחיים ריקים אז צריך למלא את החיים, אז במה מלאים את החיים? על ידי הנאות. ממציאים עוד הנאות, עוד הנאות, כמה שאפשר, הנאות מרגשות. צריך טעם לחיים, תוכן לחיים. אז מה התוכן לחיים? ליהנות. אבל זה רפואות תעלה, רפואות בלוף, זה לא מרפא כלום. על ידי שיטותיה השונות של רפואת התעלה, שיטות של מהומה, כלומר, הנאות מרגשות וכולו. רעש, מוזיקה עם רעש. במוזיקה יש שקט, וזה שוברט, וטובן, וזה שקט. אחר כך הגיעה המוזיקה אלילית לאמריקה. ג'אז,
רוק, ניו אורלינס, אסיד, כל הדברים האלה, פגדס, טק, טק, זה מוזיקה אלילית, עם טמטם מסביב לאש, טגלם טאפ, פטם כסף, מקצבים, הגיע לאמריקה. רוק. וזה זה שקט, מה זה יוצא? בהתחלה האמריקאים זלזלו בזה, אחר כך כולם נסחפו. גם המוזיקה הדתית. מה שקוראים מוזיקה דתית, זה לא מוזיקה דתית. זה מוזיקה של אדם עם כיפה על הראש. מלא רעש, וצועק, וקפיצות, וזה, ומקצבים, וזה, מטורפים. מוזיקה קלאסית שלהם זה בסדר? מוזיקה? קלאסית. מה זה מוזיקה קלאסית? שקט. שקט זה בסדר, אבל עכשיו המוזיקה היא לא שקטה, היא רעשנית. אפילו הדתיים זה מוזיקה רעשנית. אפילו שירי קודש זה רעשני. לא כולם, לא אמרתי כולם, אבל זה הכיוון. גם התפילה וזה, למה? כי אדם הוא רעש ריקנות, אז הנה, הרעש מעורר אותו. מוזיקה רעשנית. פעם הקשבתי ברדיו, ערב, לזכרו של הרב שלמה קרליבך, אמר המנחה, חבר'ה, האולם הזה לא שלנו, אנא לא לשבור כיסאות. יפה מאוד. אבל מה הבא מן לשבור כיסאות? בהשתוללות שוברים כיסאות. מה, מה זה, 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 זה שרב, זה השתוללות. ולפני שבוע שבועיים הייתי בחתונה. חתונה דתית, כולם דתיים, כולם איזה... התזמורת. איזה רעש. אי אפשר לדבר עם מישהו, אי אפשר. אי אפשר. רוצה לדבר עם אחי, צריך לצאת החוצה. וגם החוצה, הרעש גואה. והתזמורת, הם קופצים, ומקצבים כאלה, ואחר כך ריקודים. זה ריקודים של השתוללות של אינדיאנים. אינדיאנים, קופצים, וזה... זה שמחה של מצווה? זה סתם פראות. אין לזה שום קשר עם החתונה, שום קשר עם החתן והכלה, סתם פראות. אבל זה עונה על צורך נפשי של ריקנות. כי כשאדם מתפרע, באותו רגע הוא שוכח שהוא ריק. מה? מעגלים מה? גריאטרים. אנשים מבוגרים בגילנו שלא קופצים, אלא מסתובבים, אתה יודע, בריקוד הליכה. אז הליכה זה בסדר. נדבר על אנשים משתוללים. זה השתוללות, אי אפשר לתאר. זה בגמרא. רבים נונה רעה בחתונה, דקה בת חיטובה, משתוללים יותר מדי, לקח. כזה וזה שעולה 400 זוז, שזה כסף לחיות שנה, שווה. יירגעו, חבר'ה יירגעו. אל תיקחו בחתונה, תשברו. פעם אחד מהרמים בישיבה היה בחתונה, הרב מלי, השתוללו. צעק באמצע החתונה. להפסיק עם ההשתוללות. מה זה? מה זה קשור לזמר חתן וכלה? המוזיקה, הציור, ציור יפה וזה, לא, מצויר בכל הכיוונים, פיקאסו, אתה לא יודע מה הוא רוצה. זרוק, פה מקטרת, פה כיסא, פה יד, פה רגל, הפיסול. וזה, פעם הייתה תערוכה של פיסול או ציור, לא יודע איפה בארץ. אז אחד, על חבל תלה, סמרטוטים של מוסך של גריז. אחד מן המבקרים אמר, אני כבר לא מבין מה זה אומנות. גריז. אני לא נגד גריז, צריך לעבוד במוסך. זה עבודה, כי חיינו. אבל מה זה קשור?
והשירה, אתה לא מבין כלום מה הוא רוצה, זורק מילים בכל הגמי. עכשיו, הנוער, אלכוהול, סמים, סמארטפון, ספורט אקסטרים, הימורים. כל זה דברים שמעוררים את הראש, הראש מפריש דופמין. שיש דופמין. כל זה מסכנים. זה סימן של ריקנות. ושחררתי סרטים. סרטים אלימים, יורים אחד על השני. זה לא נגמר. ברב הפרוע, יורים וסרטים עם חלליות, יורות, משמידות, חצי כדור הארץ. כל זה מזון אלים. אחד שאל אותי של שתמול שישות, באמריקה, כל יום יש אירוע ירי. אירוע ירי, הכוונה מטורף, נכנס איזשהו מקום, יורה, אירוע ירי, הכוונה, הורג לפחות 4 אנשים. אחד הוא מוזמן על בית הספר, נכנס, יורה, הורג תלמידים ומורים. לפני כמה שנים היה אירוע בית ספר, נהרגו המון, זה אסון. ארצות הברית אפשר לקנות נשק חופשי. יש בארצות הברית יותר מ-300 מיליון נשקים שמסתובבים. לא רק אקדח קטן, גם נשק אוטומטי וכו' וכו'. אפשר לקנות בגיל 18. אבל אם אתה קונה נשק, אתה יכול לתת אותו מתנה לילד בן 12. זה לא עבירה לחוק, או בן 5. אז ילדים בני 12, בני 10 עושים מטווחים. ואז נהרגים אנשים באמריקה. נהרגים הכי הרבה מכל העולם. על ידי דברים כאלה. פי אחר, פי 10. וכל פעם שרוצים לצמצם את זה, אי אפשר. זה קשור ל-Second Amendment. זה בחוקה של ארצות הברית. שאפשר ללכת עם נשק, כי בדיקטטוריה אסור להחזיק נשק, וזה חופשי נשק. ונשק ואמריקאיות, זה הולך ביחד. זה הולך ביחד. אמריקאי יש לו נשק. הם אומרים אבל זה עוזר. מי שרוצה לאנוס אישה, שולף את אקדח, הופכת אותו למסננת. זה אני מאוד שמח. אבל סך הכל, יותר אנשים בארצות הברית נרצחו על ידי נשק מאשר הגנה. יש טבלאות, מדינות, מדינות, קנדה, ארצות הברית. מטורפים. זה גברי נשק. ומישהו אמר לי, יש סרט מפורסם, מפורסם. הטוב, הרע, המכוער. עכשיו יש אחד שחקן. יהודי. הוא יהודי. למה יהודי? כולם יהודים. הכל הם יהודים. אז הוא יודע לראות בדיוק. זה שקט, אקדח. במרחק של 100 מטר, יורה. הוא גיבור, הוא גיבור. מה זה הוא גיבור? גיבור זה רופא, גיבור זה אמא, גיבור זה מורה, וזהו גיבור. אין מה לעשות. אובמה ניסה כמה פעמים לחוקק חוק הגבלה. 80%, 90% אמריקאים נגד החופש. אבל מוכרי הנשק, יש להם מיליארדים. הם משפיעים על הפוליטיקאים. לא כסף. אלא לא נצביע, נכון? מותר לא להצביע, נצביע נגד. אז הפוליטיקאים לכודים. כל פעם זה נכשל, כל פעם זה נכשל. כי אקדח זה
זה משהו. בארץ 130 אלף נשקים. בארצות הברית יש יותר נשקים מאזרחים. פה 130 אלף נשקים. גם אני אומר, מי שלא היה בצבא שלא החזיק נשק. הוא לא יודע מה זה נשק. מי שבצבא למד. על בשרו למד מה זה נשק. הסתובב ככה בטעות, הקצין נותן לו מכות רצח, הוא לא יעשה יותר. מפיל אותו לרצפה, דורך אותו על הראש, הוא לא יעשה יותר. אז יש לו, הוא הפנים הרגלים. אבל יש לך אקדח, אתה גבר. למה? זה עושה הרגשה כזו. הרגשה. ואנחנו אומרים שזה גנאי. משנה שבת, זה גנאי. אין ברירה. אבל זה לא שבח. זה גנאי. אבל לפעמים אין ברירה. צריך גם גנאי. נו, מה נעשה? זה בלית ברירה. זה לא... צריך, מה נעשה? זה מהומה. איי, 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 איי. אז זה נאמר ביידיש. אוילם, גוילם. בסוף כולם ידעו פה יידיש. זאת אומרת, המשפט היחיד שאני יודע. טוב, עד כאן היום.